הרבה אנשים בחודש האחרון, כשהעולם שלנו נמצא בטירוף עם COVID-19, או מה שהיינו קוראים לו הקורונה, הרבה שואלים אותי לגבי זה מעיין החיים. אז מעיין החיים זה 100% מיצוי של עץ מאוד מיוחד שקוראים לו האשוכית הנורווגית, שנמצא ביערות בצפון פינלנד. לפני 20 שנה התחילו לחקור את העץ הזה, מכיוון שהוא מתנהג מאוד שונה מכל עץ על פני כדור הארץ. אחד, הוא חי אלפי שנה. שתיים, הוא תמיד ירוק. שלוש, הוא שורד במינוס 50 מעלות טמפרטורה, איפה שבקטריה לא שורדת. וארבע, הוא עץ שקוראים לו העץ ללא מחלות, מכיוון שהוא הדבר היחידי בעולם הצומח על הכדור שלנו, שלעולם אין לו מחלות, לא פנגוס, לא מחלות, לא טפילים אפילו. ולפני 20 שנה התחילו לחקור את העץ הזה, וגילו שיש לו את נוגדן החמצון החזק ביותר על פני כדור הארץ, ליתר דיוק פי 17 יותר חזק מזרעי פשטן, שהם היו הנוגדן חמצון הכי חזק עד היום, 301 אלף מיקרוגרם של נוגדני חמצון ב-100 מיליליטר של מוצר, ביחס לאשוכית הנורווגית למעיין החיים, שזה 5.1 מיליון מיקרוגרם ב-100 מיל של מוצר. הדבר השני שמצאו זה שהוא המוריד נפיחויות החזק ביותר שיש בטבע, וכך העץ מפריד את עצמו ממזג האוויר. והדבר השלישי זה שיש לו את המערכת אנטי-מיקרובית החזקה ביותר, ולכן אין לו מחלות. מדען אחד במשך 20 שנה ישב וכתב 24 פטנטים רשומים, שיום אחד כשהטכנולוגיה תאפשר, יהיה אפשר לקחת את המיצוי הזה, את העץ הזה, ולחבר בין ה-DNA של העץ ל-DNA של בני אדם ויונקים. זו היה החלום שלו. ואכן לפני 4 שנים הטכנולוגיה הגיעה ואפשרה להתחיל לעבוד על זה, ולפני 2 שנים יצא המוצר שמבחינתי הוא המזון החזק ביותר שיש לאדם. והמוצר הזה קוראים לו מעיין החיים. מעיין החיים זה בקבוק של 30 מיל שיש בו 600 טיפות, שאנחנו מאוד מאוד ממליצים לכל אדם על פני כדור הארץ, חוץ מנשים מניקות, חוץ מ... נשים בהיריון וחוץ מילדים מתחת לגיל 12, אנחנו ממליצים לכולם 30 טיפות מתחת ללשון כדי להכניס את העוצמה הזאת לתוך מערכת הדם. ברגע שאנחנו עושים כך, אנחנו מחזקים את מערכת החיסון שלנו בצורה אדירה, וכמו שכולם יודעים, הדרך הטובה ביותר להגן על עצמנו מווירוס הקורונה, או איך שאנחנו קוראים לו COVID-19, הדרך הטובה ביותר להגן על עצמנו זה לחזק את מערכת החיסון שלנו, וכך עדיף לכן לקחת את מחסן ומחזק מערכת החיסון החזק ביותר שיש בעולם, שזה 30 טיפות מתחת ללשון של מעיין החיים, וכמובן להביא את הגוף למצב האולטימטיבי מבחינת מערכת החיסון, כדי שגם אם כן אכן נדבק בנגיף של COVID-19, לפחות מערכת החיסון שלנו תהיה כל כך חזקה ותוכל להתמודד איתו, ואולי למנוע מאיתנו מוות, ואפילו, גם אם לא מוות, אפילו אולי לעבור את הווירוס הזה בצורה הרבה יותר קלה ממה שהיינו יכולים לעשות בלי מעיין החיים. לכן בתקופה זו אנחנו כל כך עסוקים להגיע לכל האנושות, וזה הרבה עבודה. אז אם אתם שומעים את ההודעה הזאת, אני מבקש תלכו למי ששלח לכם אותה ותבקשו מהם להראות לכם איך לייצר גישה לעצמכם בהזמנת אונליין למעיין החיים. אל תחמיצו ותשמרו על עצמכם, ואני מאחל לכולנו המון בריאות ושנהיה שמורים.